טוב, בוא נמשיך קצת, הלאה. בכל מקרה, מה שבאתי להגיד, שתתבוננו בזה, שפה יש הנחת עבודה שאומרת, שמה שקורה בתוך החלום, זה הבימאי של החלום, זה זה שחושב את החלום. תתבוננו בזה. וגם על זה יש איזה שפה שהוא פרקים שמסבירים, שאולי אתה שולט באוש הבחוץ. יכול להיות מלא וריאציות. אוקיי, מי רוצה להמשיך? איפה אנחנו נמצאים? תמשיך אתה, בעמוד 191, בחלק השני עמוד 191. כאשר? 191. כן, אז במה 191? כי התודעה של האדם נמצאת בשתי מציאות מקבילות בו זמנית. כי האישות של האדם נמצאת, גם בעולם שלנו, והיא זו שאחראית לכך שאדם יהיה מודע לתחושות של הגוף בשעת השינה. כגון, לדוגמה, אם יש שריפה שאדם מתעורר ממנה, ואדם שמתעורר ממנה הוא אדם שנמצא כאן בעולם הזה שלנו, כי בעולם שבו נמצא האדם בשעת החלום, שם אין שום שריפה כזו, זה נכון. זה הבנו, זאת אומרת שאתה נמצא גם פה, כי אחרת לא יתעדה להתעורר, אוקיי. וכאשר? וכאשר קוראים בשמו של האדם, הוא מתעורר, למרות שאדם נמצא בכלל בתוך החלום, בעולם אחר, במקום אחר לגמרי, משום שהתודעה של האדם שנמצאת בחוץ לחלום, היא זו שממשיכה לתקשר עם העולם שלנו שנמצאת מחוץ לחלום. אחרי זה גם הגיוני, הגיוני, אוקיי. בכל האירועים, וכל האירועים וכל הישויות וכל מה שנמצא בתוך החלום, כל הדברים האלו, הם נמצאים בתוך המחשבה והתודעה של הישות שחושבת אותה. החלום, שהיא נמצאת מחוץ לחלום, ומצד האדם שחושב את החלום, מנקודת המבט שלו, אין שום הבדל כלשהו בין המהות של כל הישויות שנמצאות בתוך החלום, כי המהותן של כל הישויות שנמצאות בתוך החלום, היא המהות האחת, שהיא המהות של העצם המחשבה של האדם שחושב את החלום. מה זה אומר? שכל האירועים שקורים לבן אדם בתוך החלום, כל האירועים האלה, איפה הם קורים? איפה הם קורים? במחשבה. איפה הם נמצאים בתוך המחשבה? עכשיו, כל הישויות, כל מה שישנו בתוך החלום, איפה הוא נמצא? הוא נמצא בתוך המחשבה של זה שחולם את החלום. עכשיו, אבל מה כתוב? כתוב ככה. זה נכון עד כאן? זה נכון. כן, לא, אבל תקלוט את הקטע. אתה לוקח מקום שלם ומכניס אותו לתוך מחשבה. כי כל זה, המקום הזה, יכול להיות שהוא בתוך מחשבה של מישהו אחר. יכול להיות יקום שלם. נכון, אתה יכול להכניס יקום שלם. אין סוף, כמה מקום נכנס לתוך מחשבה אחת? כמה שאתה רוצה תכניס. תכניס עוד, סע, כמה שאתה רוצה, לא נגמר. נכון? אין לך הגבלה. עכשיו, ומה כתוב? כתוב שמצד זה שחושב את החלום, אין הבדל בין כל מה שיש בתוך החלום. דרך אגב, כל מה שכתוב פה, זה נכון, נגיד, לגבי תום וג'רי. כי תום וג'רי, אתה הבימאי, אתה יוצר להם סרט, ובתוך זה יש לנו את תום וג'רי. מה זאת אומרת, רגע, יש להם בחירה, אין להם בחירה, איפה האירוע הזה מתרחש, איפה הוא התרחש? אבל לא מבינה את זה, נראה תום וג'רי, כן? לא יכול להיות שהבמאי, מתוך ראייה שלו, יגיד, תום, יש לו אפשרות בחירה, יכולת בחירה, לג'רי אין? לא. כי? למה לא? כי הוא מהווה אותם. נגיד שכן, אוקיי? נניח שכן. למה זה לא יכול להיות? מה אני אסביר לך? היא שואלת, אולי הבימה היא נתן זכות בחירה להוא ולא הוא נתן זכות. זה כולם שונים, זה אנחנו תלוי גם בשאלה. למה לא יכול להיות שיש לבן אדם בחירה? נגיד תום וג'רי, למה לא יכול להיות שהבימה ייתן לתום בחירה? למה? כי תום וג'רי, נגיד הוא יגיד את ג'רי אין, לתום יש. אבל תום וג'רי נמצאים בתוך משהו. תום, איפה הוא קיים? הוא קיים, אבל אין לו... אבל אין לו ישות עצמית. הוא לא באמת נמצא, הוא כאילו... הוא בכלל פריימים. הוא פריימים, נכון? הוא לא באמת קיים, הוא רק חצף של פריימים. זה כמו שיש עכשיו את הפרסומת בטלוויזיה על איזה פלאפון, שורים כזה, הגדלית שרוקדת. ולקחו מלא פסלים, ואתה נוסע מהר, אז היא מצטער לך כאילו יש ריקוד. אבל היא לא נמצאת בשום מקום. היא לא רק דה בשום מקום. זה רק בגלל שאתה לא יכול לקלוט את התמונה באותה מהירות. כאילו שיש כאילו את הרצף. אם עכשיו נגיד אני אשים לך פה 1,000 פסלים, שביחד אם אתה תסתכל מהר, יראה לך רקדנית רוקדת. עכשיו הרקדנית שרוקדת. כמו שעושים את זה גם ביומנים כאלה, שעושים את זה. עכשיו הרקדן הזה שאתה רואה אותו, הרקדן הזה, יש לו תודעה. יכול להיות שיש לו בחירה? לא. איך יהיה לו בחירה? מישהו מהווה אותו. אין לו ישות בכלל. הוא בכלל לא קיים. אז איך יהיה לו בחירה אם הוא לא קיים? רגע, רגע, אולי הוא תהיה שהוא מהווה פה. זה מה שאנחנו מגלים לך. כאילו הוא יכול לחוות בחירה, אבל זה רק בקהילו. ככה זה לא קיים.
גם מישהו גם עושה שתהיה לך בחירה. רבי נחמן אמר, עד שלא חזרת בתשובה, אתה לא קיים. הבנת? אבל אם אתה לא קיים, אבל אם אתה לא קיים, זה אומר שאתה מישהו אחר. אם אתה לא קיים, אז מי אתה? אני ישבתי את עצמי המון פעמים, ואתה לא צריך למצוא. תחשוב, תחשוב, אם אתה לא קיים, אז מי אתה? מה שקיים. אתה מבין זה? שאתה אומר, אני... אם אתה לא קיים, אז מי אתה? מה שקיים. כל מה שקיים. בוא נצטע שאלה תופעה. זאת אומרת שיבוא יום שאתה... רגע, רגע, מי זה אתה? מי זה הוא? לא, זה אני. וזה חלקים בגוף. אוקיי. אז זה מתחיל יותר מיד... מה יפה? אז מה אמרנו? את הבנת למה לא יכול להיות בחירה חופשית חלקית? זה יכול להיות רק אם יש מקום שהבימה לא נמצא שם. אבל המחשבה של החולם היא מקיפה את כל החלום, היא ממלאת את כל הישויות בחלום, היא גם ממלאת את הישויות בחלום והיא גם עוטפת אותם. מה שאני מבינה שמבחינת ההוויה, המהות, לא יכול להיות הבדל. נכון. מבחינת החוויה של אלו שבחוויה... שבחוויה יכול להיות הרבה דברים. תחשבי על עוד משהו, הרי כל הדברים שבחלום עשויים אותו חומר, אז איך הם נראים שונים? הם בדיוק... הרי אם לקחו חומר אחד שקוראים לו מחשבה, איך מהחומר הזה שקוראים לו מחשבה עשו 100 צורות שונות? אבל זה אותו חומר. זה אותו שאלה, איך נהיה 100 צורות שונות מכלום? זה אותו שאלה בדיוק. אבל באתי להגיד, ההוויה ממלאת את החולמים, את החלום, את החלימה, את הכל. אז לא יכול להיות שתגיד יש לו בחירה, אבל איפה הוא קיים בכלל? איפה מקומו? מי הוא? איפה הוא? זה בחירה לכאורה עובר. הוא בקושי קיים בכלל. איך אתה יכול להגיד שיש לו בחירה? הוא בקושי קיים. זה כמו נגיד עכשיו, אני אשאל אותך, את יכולה לדמיין פיל ורוד ולתת לו בחירה? את מסוגלת? כן. כן, איך אתה נותנת לו בחירה? תני דוגמה, תני דוגמה. נגיד תדמייני פיל ורוד, דמיינת? נגיד, מה הוא בוחר לדוגמה? הוא בוחר אם בוחר אם יקפוץ או לא? הוא בוחר אם יקפוץ או לא? הוא בוחר בשבילו. כן, בדיוק, אבל את בוחרת בשבילו, את לא יכולה, איך הוא יבחר? מישהו צריך להחליט לו מה יבחר. את מחליטה אם הוא ילך בכלל. אם הוא יזוז, אם הוא יישאר... את מחליטה אם הוא יחשוב שיש לו בחירה או לא יחשוב שיש לו בחירה. כל דבר. את גם מחליטה אם הוא יחשוב שהוא בחר או אם הוא יחשוב שהוא לא בחר. כל הפיל הברות כאילו. אתה לא הפיל הברות, אתה הבימאי. גם הפיל. אתה גם הפיל וגם הבימאי. ראית את הקטע? כשאתה בחלום, מי אתה? אתה גם הבימאי וגם השחקן. הבנת? אז אותו דבר פה. זה נורמל. טוב, ואף על פי... איפה אני רק בפסקה האחרונה, בעמוד 191. ואף על פי שמנקודת מבט חיצונית לחלום, כל האירועים שקוראים לאדם בשעת החלום, לא באמת קוראים בעולם האמיתי שלנו. ואף על פי שמדעות המעבד שחיצונית בחלום, אין שום הבדל בין הישיות שנמצאת בתוך החלום, ואין כולם ישות אחת ממש, עם תודעה אחת ומהות אחת וכו'. כי אין כולם הישות העצמית של המחשבה של אדם שחושב את החלום. מה שאמרת עכשיו, הפיל הברות. וכאילו... אוקיי, רגע, תמשיך. אף על פי כן. אף על פי כן, עבור חלק של התודעה של האדם שנמצא בתוך החלום, עבורו כל האירועים האלו קוראים באמת, ובתוך החלום. המילה פה באמת תמיד עם הסוגריים, כי בעיניו זה לא באמת ובעיניך זה באמת. בתוך החלום. יש הבדל גדול בין הדומם, צומח, חיים, מדבר, שנמצאים בתוך החלום. ויש הבדל גדול בין אדם עצמו שנמצא בתוך העולם של החלום. לבין שאר בני אדם שנמצאים בתוך החלום. למרות שבאמת כל האירועים וכל הישויות שנמצאים בתוך החלום, כולם מתרחשים ונמצאים בשום מקום ממשי, מלבד מאשר בתוך המחשבה של זה שחושב את החלום. אז בוא נקרא מהתחלה, נראה מה כתוב. מה כתוב? כתוב ככה. הכיסא טיפה. מה כתוב? מנקודת מבט חיצונית לחלום, כל האירועים שקורים לאדם בשעת החלום, לא באמת קורים בעולם האמיתי שלנו. זאת אומרת, האדם מניח שפה זה העולם האמיתי, מה שקורה בחלום לא באמת קורה. נכון? אוקיי. עכשיו, זאת אומרת, מנקודת מבט חיצונית לחלום, פה זה עולם האמיתי, ושם זה כאילו, זה לא באמת, זה לא באמת קורה, זה לא באמת קרה לך, זה רק חלום. עכשיו, בנוסף לזה, רגע, אבל אף על פי כן, שאתה בתוך החלום, זה לא מעניין אותך שהוא בחוץ אומר לך זה חלום. אתה אומר, אני פה במציאות, זה קורה לי. עכשיו, זאת אומרת, עכשיו, אותו דבר כתוב. חמישי שבנבוא. מה? זה חמישי שבנבוא. זה עניין אחר.
עניין בחירה. עוד דבר כתוב, כתוב ככה. אף על פי שמנקודת המבט של חיצונית אין הבדל בין הישויות, זאת אומרת, תסתכלו, מצד נקודת מבט חיצונית לחלום, אין הבדל בין הישויות שבתוך החלום. דומם, צומח, חי, מדבר, זה הכל רק חלום. האם יש הבדל בין הרכב שנוסע בחלום לבין הבן אדם בחלום? שניהם זה חלום. אף על פי כן, כשאתה בתוך החלום, אתה חווה הבדל, אתה אומר, לא, זה אני, זה לא אני, זה תודה, זה לא תודה. זה, כמו שאמר, זה דומם, זה יש לו תודה, הוא מתחיל לעשות ספקולציה וסיפורים עליהם. עכשיו עוד דבר. עכשיו, בהמשך פה כתוב עוד הבדל, כתוב שמצד המחשבה שמחוץ לחלום, אין הבדל בין האדם לבין כל שאר הישויות. זה הכל ישות אחת בעצם. אם אתה מדמיין... בין הבמאי כאילו? לא. האדם? הבמאי לא מסביר בין כל הישויות. כשאתה בחלום, כשאתה עכשיו ישן ואתה חולם חלום, עכשיו אתה חווה שאתה זה מישהו אחד ושכל השאר זה לא אתה. נכון. אבל באמת הם לא אתה? לא. הם לא אתה שבתוך החלום. כן, אבל הם אתה האמיתי. עכשיו, מי משהו יותר אמיתי? אבל מי אתה באמת? זאת אומרת, זה שחולם הוא כאילו אחדות. כאילו בגדול. ואני כאילו, וזה שבצורות זה כאילו הנפרדות, שזה לא אמת. זה אמת? אמת, אבל כן, במקום אחר. נכון, יפה, הנה הבנו. וכתוב, למרות שבאמת, במרכאות, כל האירועים וכל הישויות שנמצאים בתוך החלום, כולם מתרחשים ונמצאים בשום מקום ממשי. הרי כל האירועים של החלום איפה קורים? בשום מקום. הם קורים באיזה מקום, אבל הם לא במקום ממשי. אבל תבינו מה זה אומר, בדיוק. אתה אומר, אבל הנה מקום גדול. אני אומר לך שמה שפה ושם נמצא באותו מקום. אתה אומר, לא אותו מקום. אתה אומר, אפילו אפשר למדוד קילומטר, מפה לשם אפשר למדוד את זה בקילומטר. אבל זה וזה נמצאים בשום מקום. אז איך תמדוד את הקילומטר? אתה מבין? אתה בטוח שזה וזה ברחוקים. בתוך חלום. לא, אתה מבין שבחלום אתה כאילו בא, אתה יכול כאילו למדוד קילומטר. נכון, אבל זה לא... בין אין בינך בחלום. זה גם לך, כאילו, כמו שאתה... אז כאילו, אין בכלל כאילו... אבל איך מדדת את הקילומטראז' אם אתה באותו מקום נמצא? תקשיב, אם אתה עכשיו, נגיד, מדמיין עולם, אפשר בתוך העולם הזה למדוד קילומטראז'? בדמיון? כן. אבל איך אתה יכול למדוד מקום אם זה בתוך מחשבה אחת? זה כלום בעצם. שלא יכול להיות חפים למרחק. הרי זה לא נמצא פה, תסתכל. אתה עכשיו יושב, המחשבה שלך תופסת מקום, כמה מקום היא תופסת? לא. תקשיב, אם עכשיו אתה נגיד נכנס לחדר, אתה נגיד X קילו, נפח, עכשיו אתה נכנס, אם אתה נכנס עם מחשבה או בלי מחשבה, זה תופס מקום. אין הבדל. המחשבה לא תופסת. אם נגיד לדוגמה, ניקח שולחן, נכניס לחדר. ניקח בן אדם באותו נפח, נכניס לחדר. אין הבדל, לא אומרים לא, אבל הוא חושב, זה תפס יותר מקום. אותו דבר. למרות שאתה יכול להגיד, אולי גם השולחן חושב.